אהלן חברים, אנחנו נמצאים פה בחברון ליד בית הדסה. מצד שמאל שלי יש עמדה של חיילי צה"ל, ופה במרחק יריקה ממש יש פה את העמדה של הארגון הזר של EAPPI. הם עומדים פה כל בוקר בצהריים כדי לתעד, להציק ולהטריד את חיילי צה"ל, אבל הבוקר הם לא הגיעו. תראו, מי שהגיעו להחליף אותם זה פעילי הארגון הזר של טיף. אני אספר לכם קצת על טיף. זה ארגון שהוקם בחברון בשנת 1994. הם הוקמו כדי להיות כוח משקיפים בינלאומי ניטרלי, לא לצד הישראלי ולא לצד הערבי. בפועל מנצל טיף את המנדט שלו לפעול באופן חד צדדי לטובת הערבים נגד ישראל. הארגון הזה מתעלם ולא מדווח על אירועי טרור ערבי, מעביר מידע ביטחוני למנגנוני הביטחון הערבים, מצטרף לסיורים של הארגון הקיצוני שוברים שתיקה, ובשנים האחרונות אף דווח על אלימות של פעילי הארגון נגד חיילי צה"ל ותושבי חברון היהודים. בחודש הקרוב ממשלת ישראל צריכה לקבל החלטה האם להאריך לטיף את המנדט בחברון או לשלוח אותם חזרה הביתה. אנחנו קוראים לכם, תשתפו את הסרטון, תחתמו, תפיצו את העצומה הקוראת לממשלת ישראל לא להאריך לטיף את המנדט בחברון. לא הגיוני שארגון זר שפועל נגד חיילי צה"ל יקבל אישור לפעול בממשלת ישראל.